אז למה צריך תמיד להסתיר? בואו ונשאוף שאת עושה לאוויר, נצא בגאווה, יחד נשיר, פחדים מהמניה. אני שמה שוב פעם. יש לי סמים בארון, אופס, בתוך הקופסה, מתעורר משנתי ומרגיש שזה בנק. אני אוהב לעשן, לוקח נייר, מכין לי מגולגלת, נהנה מהחיים. ואם יש עליי שוטרים אז אני מוכרח לברוח, מתחיל מרדף ולהתחבא, כי הם מאחוריי, אני אחד מהם 20 ולא נתנו לי לעשן בכיף סמים. אני חושב שהם פשוט מפחדים חווה שמסוכן לקחת תיאורים, להתחבא, כי הם מאחוריי, אני אחד מהם 20 ולא נתנו לי לעשן בכיף סמים. אני חושב שהם פשוט מפחדים חווה שדי יקר לקחת תיאורים. סמים זה לא אסון, לשים על הלשון כמה אקסות וגם טריפים, ונפתח את הדמיון, תיכנס ותכסס, תכין עוד בראש בסדר, תפתח את המוח, את כל הצערות לשכוח, להתחבא, כי הם מאחוריי, אני אחד מהם 20 ולא נתנו. אני חושב שהם פשוט מפחדים חווה של אני חושב ו20 ולא נתנו לי לעשן בכיף סמים. אני חושב שהם פשוט מפחדים חווה שדי לקחת תחת אירועים. מה אתם רוצים? כולם מזמן כבר סטנים ומעשנים דברים טעימים, נהנים, הג'אגה מעולה ויש גם אווירה, אז למה צריך תמיד להסתיר? בואו ונשאוף קצת עשן לאוויר, נצא בגאווה, יחד נשיר, לא מפחדים מהמניה. אני אוכל להצמיק כפיים.